למה הם התגרשו? למה היא עדיין רווקה? למה אין להם ילדים? למה הוא בלי כיפה? למה היא עם מכנסיים בכלל? למה הוא נוסע בשבת? למה יש לו קעקוע והגיל? ולמה הוא חרדי? אז בטח הוא לא בצבא. ולמה הוא עם כיפה סרוגה? אז הוא בטח ימני קיצוני. ולמה הוא גר בתל אביב? אז הוא בטח איזה שמאלני? למה ולמה ולמה? אבל רגע, אחים יקרים, כמה אנחנו שואלים את עצמנו, איך אני מדבר, איך אני מתנהג, כמה אני מכבד ומפרגן, כמה אני שופט אחרים בלי באמת להכיר אותם. אז מה שווה כל הניקיון של פסח, מה שווה כל הכיפה הגדולה, ומה שווה כל הטירוף הזה של פסח, פסח, פסח. כי פסח זה לא רק להוציא את החמץ מהבית, זה קודם כל להוציא את החמץ מהלב. החמץ של השיפוטיות, של הגאווה, של הסטיגמות המיותרות. להיות אדם דתי זה לא רק מצוות, זה לא שבת, זה לא תפילות, זה לא כיפה. דתי זה ד' דרך ארץ קדמה לתורה. ת' תיקון המידות וי' זהירת שמיים. קודם כל תהיה אדם עם לב טוב, עם כבוד, עם רגישות, עם אהבה אינסופית. לפני שמנקים את הבית, בואו ננקה את הלב. פחות למה הוא, יותר איך אני. זה הפסח האמיתי, שיהיה חג פסח כשר ושמח, אמן.